בוקר טוב, ג'מאע, מה שלומכם? השבח לאל, הכל בסדר. היום כולם מלכלכים על שר האוצר, ליברמן, גנב, נוכל, רוצח. עזבו אתכם, חברים. בן אדם ישר, צדיק, וואלך, נחש מסטול, הולך יותר ישר ממנו. עזבו אתכם. אבל לא על זה רציתי לדבר אתכם. רציתי להגיד לכם איך הוא נהיה כזה מיליונר. לא מהגנבות, לא במחירת האדמות בנגב, ולא העברת כספים, ולא משיכת קש בטורקיה של 1,200,000 דולר להעביר לחבר שלו. לא, לא מהכסף הזה. כשהוא עלה לארץ מרוסיה, מולדובה, והגיע לשדת תעופה, עצרו אותו במכס. ואז פשפשו לו במזוודה, ומצאו במזוודה איזה 30 פסלים. שאלו אותו מה זה, אמר להם, אתם לא צריכים לשאול מה זה, אתם צריכים לשאול מי זה. זה הפסלים של לנין. זה, האיש הזה הביא את הסוציאליזם לרוסיה, ואני נוסע לארץ רחוקה, ואני יודע שאני אתגעגע, אז אני רוצה להיזכר בו כל בוקר, אני רוצה להיזכר. אמרו לו, וואלה, סע. נסע לישראל, הגיע לישראל, פשפשו לו גם כן במכס, רואים מלא פסלים. שואלים אותו מה זה, אמר להם, אתם לא צריכים לשאול מה זה, אתם צריכים לשאול מי זה. זה לנין שרצח וטבח באנשים, ואני רוצה כל בוקר לקום, כשיהיה לי רע, אני רוצה את מי לקלל. אז אני אשים אותו בכל פינה בבית. נתנו לו לעבור. אחרי שאני מתחתן, נולדו לו נכדים, בא הנכד שלו הביתה, רואה פה, רואה פה, רואה פה, רואה פה, אומר לו, אבא. אומר לו, סבא, מה זה? מי זה? אומר לו, נכד שלי, אתה לא צריך לשאול מי זה, אתה צריך לשאול מה זה. אומר לו, מה זה? אומר לו, כל פסל כזה זה 25 קילו של זהב טהור. אתם מבינים איך הוא נהיה מיליונר? חברים, צריך להיות גם חכם בעולם. אבל לא על זה רציתי לדבר איתכם. אתם באים עכשיו בטענות להוא עם הדוגמניות, וואלה, כונסים בחורה בדרום תל אביב, לא מדברים מילה. הבן אדם הזה עשה מבחורות מיליונריות. ועל מה? אתם עכשיו יושבים עליו, על התקשורת, הרים למישהי חצאית, נגע לה בגב. תקשיבו, אם זה היה קורה לבת שלי, חס וחלילה, אני מבטיח לכם שהוא לא היה נשאר בחיים. זה אני יכול להבטיח לכם. דבר שני, אם אני הייתי שולח את הבת שלי להיות דוגמנית, בטוח או אני או אשתי צמוד עליה 24/7. וכל אלה שלא הולכים לבנות שלהם הקטינות, חרה עליכם. דבר ראשון. אבל בחורה שנאנסה בדרום תל אביב, או איזו סקנה בת 80 שנאנסה בדרום תל אביב וקיבלה מכות, התקשורת לא מדברת על זה. וואו, וואו, נרח, תקשורת, כל היום מדברת. אבל אני רוצה לספר לכם סיפור שקרה לאחיין שלי, רן שמעון, כשהוא בא אליי לאמריקה לפני 13 שנה, היה צעיר, חתיך, גבוה, כתפיים רחבות, שחקן הפועל באר שבע, בא לחופשה, והלכנו בניו יורק, וראתה אותנו איזה מישהו, אומרת, שמע, הבחור שאיתך יכול להיות דוגמן, למה שלא תביא אותו אלינו לפה, לברודווי, נעשה לו בוק, ספר תמונות. אמרתי לה, וואלה, נבוא. למחרת באנו, אנחנו נכנסים בכניסה, אנחנו רואים מערכת, וואחת כוסית, לא מהעולם הזה. מה אני אגיד לכם? היא לא יכלה לעמוד בפיתוי, איך שבא, עשתה לו ככה על הגב ונגעה לו בתחת. אני ישר, בלי להסס, ישר דחף לה משבא. אמרתי לה, מה, את לא מתבאשת? אומרת לי, מה, כפרה עליך, באדם חתיך, סקסי. אני דלקתי עליו, מה אני אעשה? אמרתי, כן, למה עלה ולא עליי? אתם מבינים, אם לא אני הייתי איתו, היא הייתה אונסת אותו. תראו אז איך הצלתי אותו מאונס, שלא תגידו אני לא גבר. ולאחיין שלי שעד היום חייב לי 2,700 דולר, כפרה עליך, קח אותה מתנה ממני. יאללה, בזכות החסימה בפייסבוק, תהנו, יאללה, ביי.